שלום לכם, וברוכים הבאים לפרק השישי של קורס תקשורת המדע. אתחיל בסיפור די טראומטי. לפני כמה שנים הייתי בפאנל מדעי בשיתוף הציבור שדן באיכות האוויר בחיפה. המשתתפים במושב היו אנשים מהתעשייה, מהעירייה, מהמשרד לאיכות הסביבה ומעמותות סביבתיות שונות. כולם היו בוגרי טכניון. ציפיתי שהפאנליסטים יתווכחו על הפרשנות לנתונים או על הפתרונות הנכונים לשיפור המצב, אבל בפועל היה חוסר הסכמה מוחלט בין האנשים בנוגע לעובדות עצמן, לא לפרשנות שלהן. כשמומחה מהתעשייה הפטרוכימית למשל הציג נתונים, האקטיביסט הסביבתי לא האמין להם, ושניהם לא הסכימו עם הנתונים הממשלתיים. אבל איך אפשר לקיים דיון בנתונים אם אנחנו לא מסכימים בינינו מה הם? בפרק הזה נדבר על המקום של מוזיאוני מדע בהנגשת מדע אמין לציבור, כגוף שנחשב בר סמכה בענייני מדע מצד אחד, ונגיש וידידותי לקהל מצד שני. נדבר גם על החוויה והלמידה במוזיאוני מדע, ונחשוב איך אפשר לתמוך בהם. הצטרפו אלינו לביקור במוזיאוני המדע שלנו.